אנחנו מברכים ברכה גדולה, ברכה מרוממת, את ירום מודו של המלך, שהוא אהוב עלינו אהבה מרובה, אהבה גדולה, זכות הלילה הקדוש הזה שלושה נא רבה, הקדוש ברוך הוא יאכ ימיו בטוב ושנותיו בנעימים, כל טוב שאפשר לעשות הוא עושה, כל נחת שאפשר לעשות הוא עושה, הקדוש ברוך הוא ייתן לו נחת בחיים ושמחה בחיים ובריאות בחיים. והנה סוכה של הושענא רבה, התמונה שלו עם צדיקים וקדושים, כי באמת יש בו מידות של צדקות ופשטות וענווה ומעלות רמות ומעלות מיוחדות ודברים גדולים. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים וייתן לו את כל הטוב שיש בעזרת השם.